אז הנה הבעיה. בבית שלי לא שמו לי גבולות. בנות שמסתובבות ברחוב. יש בנות שבאמת באמת אין להם את המושג בית. אין אבא, אין אמא. יש אלפי בנות שנמצאות במצוקה. ולצערנו יש כאלה שמנצלים אותם. בית זה החום והאהבה והנתינה. זה העוגן היציב ביותר בחיים של נערה בגיל ההתבגרות. אז בואו אני אראה לכם את הבית שלי. כפר נוער זה בית גדול, שתומנת בתוכה חינוך, טיפול, אוכל, ביגוד, רפואה, כל מה שצריך. כל מה שבת צריכה לקבל מאבא ואמא. תמיד דואגים שנרגיש שבאמת אוהבים אותנו. תמיד מחדדים לנו את זה כמה אנחנו צריכות להעריך את עצמנו. יש אנשים סביבי שדואגים לי ורוצים שאני אצא מפה עם תעודת בגרות ושאני אצא אחראית לחיים שלי ושאני אדע איך לגדל את הילדים שלי, לא כמו שאני גדלתי. ילדים שלא ידעו ABC מסיימים עם בגרות מלאה. כל בת יכולה להביע את הייחודיות שלה. אני במגמת אמנות שנה רביעית. אני הדסה ואני לומדת במגמת גרפיקה. אני מאוד מתחברת לחקלאות. אני לומדת במגמת מלונאות ובישול. המקום הזה פשוט הציל אותי. אני לא יודעת איפה הייתי היום. המקום הזה נותן לך את הכל, את כל האפשרויות, לחיים באמת מושרים וטובים.